אם אתם רוצים את הכסף הכי זול לפיפה 18 ולעוד המון משחקים, אל תשכחו ללכת ל-xfreegame.com ולהשתמש ב-YG ל-8% הנחה. שלום לכולם, כאן YG פיפה וברוכים הבאים לסרטון חדש בערוץ. והפעם אנחנו עומדים לעשות סרטון בעצם שבו אנחנו נפתח את הפרסים של הסקואד באטלס בעצם. בנוסף יש לי עוד כמה חבילות שמחכות לנו כבר בחנות שהכנתי מראש, אז ככה שיהיה לנו עוד חבילות לפתוח ונהפוך את זה כבר לקיחת חבילות נורמלית. וחוץ מזה, בואו נלך ישירות לתוך הפרסים. אז השבוע הגעתי לגולד 1, פספסתי יום אחד של משחקים לצערי, לא הגעתי לאליט 3 כמו שתכננתי, אבל אני מקבל שתי חבילות של 15,000, חבילה אחת של 25, עוד 12,000 קוינס בצד, ואת המדים היפים האלה של המובמבר כמובן, נשמור אותם למועדון, וחוץ מזה נלך לחבילות. אז יש לנו 13 חבילות לפתוח, המון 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 חבילות שונות, ואנחנו נתחיל כמובן כמו תמיד מהכי קטנות ונעבור להכי גדולות. אז נתחיל עם החבילה של הפרימיום גולד פאק, חבילה של 7500, בוא נראה אם נוכל לקבל בתוכה. יש לנו רייר, וזה אין לי מושג, NDA. אוקיי, אז נשמור הכל למועדון. ועכשיו אנחנו עוברים לחבילות הבאות, אז אני שנייה בודק שאין לנו פה משהו לפני לפתוח. אוקיי, אז נפתח את אלה קודם ואז נעבור כבר לחבילות הבאות. אז החבילה הבאה היא פריים אלקטרום פליירס פאק, 12 דברים, 6 גולד ו-6 רייר. אז בואו נראה מה נוכל לקבל פה. אין לנו לוחות, גרמני, שוער, וזה באומן. אוקיי, לא הכי טוב יחסית לחבילה עם 6 ריירס, 3 מהם זה סילבר, אוקיי. חבילה הבאה, פרימיום ליג, פרימיום פליירס פאק, פרימר ליג, סליחה. בואו נפתח אותה, היא אנטריידבול, אבל היא מהחבילות של הבלק פריידי בעצם. אנחנו מקבלים פה לוחות. ספרדי, וזה סנטי קזורלה, אוקיי. סנטי קזורלה זה נחמד. כמו שאמרתי, הכל פה untradeable, אז אני פשוט אשמור את זה למועדון, אבל סנטי כזור על זה נחמד. עכשיו אנחנו עוברים לחבילות הבאות, חבילות של 15,000, לפני שאנחנו עוברים לחבילות של 25,000. יש לנו המון המון ג'אמבו פרימיום גולד פאקס, אז בואו נפתח אותם. חבילה ראשונה. אין לנו לוחות. וזה תאו. תאו, לא ממש טוב, נשמור הכל למועדון. חבילה הבאה של 15,000 קוינס, בוא נראה מה נוכל לקבל בתוכה. אין לנו לוחות שוב, נעשה לזה סקיפ. כלום מיוחד, חוזים, פיטנסים. חבילה הבאה, ג'אמבו פרימיום גולד פאק, בוא נראה מה נוכל לקבל בפנים. אוקיי, יש לנו לוחות הפעם. גרמני, שוער, וזה אוקיי, פארמן. 84 רייטינג, נחמד, חבל שזה לא נויר. שוב, המון שחקנים ביחד איתו, והסמל של סנטסיאן שאנחנו צריכים. חבילה הבאה, אין לנו לוחות הפעם, אין לנו אפילו רייר. שתי חבילות נשארו לנו של ג'אמבו פרימיום גולד פאק, בוא נראה מה נוכל לקבל. אין לנו שוב לוחות, יש לנו 3 שחקנים רייר, נעשה לזה סקיפ. אוקיי, את האמת שרוז שחקן די בסדר, הוא נמכר כרגע באיזה 5,000 קוינס, אז זה די סבבה. חבילה אחרונה של 15,000 לפני החבילות של 25, בוא נראה מה נוכל לקבל בתוכה. אין לנו לוחות, אין לנו אפילו רייר. אוקיי, ועכשיו יש לנו 4 חבילות אחרונות, 3 פרימיום גולד פליירס פאק ורייר גולד פאק אחד. אז בואו נתחיל עם הרייר גולד פאק. אין לנו בה אפילו לוחות.
ברזילאי, בלם, וזה פיליפ, פיליפה, פיליפ, אני לא יודע איך קוראים לו בדיוק. כמובן שהכל רער, אבל אין בדיוק שחקנים מעניינים, טרוידיני ו... לא זוכר איך להגיד בדיוק את השם שלו, אבל אני אשמור הכל כמובן למועדון, ולזה אני פשוט אעשה קוויק סייל. שלוש חבילות אחרונות, נשארו לנו שלוש חבילות של 25,000 קוינס. בואו נקווה שנוכל לקבל משהו טוב בתוכן. חבילה ראשונה, אין לנו לוחות, ארגנטינאי, לפט ווינג, וזה פיאטי. 80 רייטינג, אבל מהליגה האמריקאית. לא טוב, חוץ מזה לא משהו מעניין בחבילה. חבילה הבאה של 25,000 פרימיום גולד פליירס פאק. אין לנו שוב לוחות. איטלקי, CAM, אוקיי, וסקיז. וחבילה האחרונה שלנו להיום, בואו נראה מה נוכל לקבל בתוכה. חבילה של 25,000. אין לנו שוב לוחות. וזה צ'ופו מוטינג. 77 רייטינג מחבילה כזאת, די מאכזב. אוקיי חברים, אז אלה היו כל החבילות שנפתח להיום לפחות. למי שאולי מעוניין לראות עם איזה קבוצה אני משחק כרגע, אז זאת הקבוצה, בדרך כלל פה אמור להיות ג'ורדי אלבה, מחרז מכרתי אותו גם בשביל החבילות, אבל זאת הקבוצה סך הכל. כמובן לקזט השחקן הראשי ביחד עם היון מינגסון, אבל סך הכל ככה הקבוצה נראית עם דחייה בשער, אחד מהשוערים היותר טובים שהשתמשתי בהם במשחק. לקזט גם חלוץ שמות יפי להשתמש איתו, סון כמובן, מי ששיחק איתו השנה ושנה שעברה יודע. בסך הכל זאת הקבוצה חברים, ואני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם אל תשכחו ללחוץ על כפתור הלייק, להירשם לערוץ שלי, ונראה אתכם בסרטון הבא. יאללה ביי.